שלום לכולם, בסרטון הזה אנחנו נלמד ונראה כיצד אנחנו יכולים לבנות תרשים זרימה, בעצם תהליך flow של אוטומציה בתוך המערכת. אנחנו גם נבין כמובן איזה סוגים שונים יש לנו של תהליכים. אז אני כאן נכנס לתוך הרובוט שיש לי, של הוואטסאפ, ובתפריט אני הולך לאזור ה-flows. זה בעצם אזור מאוד מרכזי במערכת, שדרכו אנחנו בונים ממש את כל תרשימי העבודה שלנו, ואת כל האוטומציות ואת כל התרשימי שיחה שאנחנו בעצם רוצים בתוך הצ'אטבוט שלנו. כמו שאפשר לראות, מצד ימין למעלה, יש לנו את האפשרות ליצור תהליך חדש, מה שנקרא במערכת Subflow. כאן אני יכול לראות שיש לי כמה סוגים. הסוג הראשון זה בעצם flow רגיל, זאת אומרת שבתוכו אני יכול לבנות ממש תהליך רגיל, הודעות, פעולות, אוטומציות, הפניות לתהליכים אחרים, זאת אומרת, כל מה שיש לי במערכת אני יכול לעשות דרך וואטסאפ קלאוד. ה-workflow נועד לטובת תהליכים שהם תהליכי צד, נגיד את זה ככה, תהליכים ספציפיים שאני רוצה לצאת אליהם באופן שהוא ספציפי. אני אתן דוגמה. אם אני רוצה לייצר תהליך שכל המטרה שלו זה לשלוח איזשהו אימייל מסוים, ואת האימייל המסוים הזה שאני רוצה לשלוח, אני משתמש בו בתהליכים מרובים במערכת. זאת אומרת, אני נניח עכשיו יש לי, כמו שאפשר לראות פה, 10 או 20 תהליכים שבניתי, ובכל 10 תהליכים אני משתמש בשליחת מייל הזאת. אז במקום שבכל אחד מ10 התהליכים האלו אני אגדיר את שליחת המייל, אני אעדיף ליצור תהליך צדדי, שהוא בעצם workflow, ובעצם את התהליך המרכזי שבניתי להפנות אל אותו workflow שהוא יבצע את התהליך הצדדי. ככה אני לא צריך להגדיר ולשנות את שליחת המייל בכל אחד מ10 התהליכים, אלא אני יכול תמיד לבוא לנקודה הספציפית של workflow, ומשם לשנות את מה שאני רוצה, ואז אני רק מנתב מהתהליך המרכזי לתהליך הספציפי שמבצע פעולה מאוד מאוד נקודתית. האפשרות השלישית זה בעצם function flow, בעצם פונקציה. היכולת של פונקציה היא מאוד דומה ל-workflow. ההבדל בין פונקציה ל-workflow זה ש-workflow רץ במקביל, זאת אומרת שאם עכשיו אני שולח ללקוח הודעה מסוימת שאומרת לו, היי מה שלומך, במידה ואני מריץ לאחר הודעת היי מה שלומך, תהליך workflow, מבחינת התהליך המרכזי הוא כבר ימשיך להתקדם להודעה הבאה, זאת אומרת הוא לא יחכה שה-workflow יסיים, זה איזשהו תהליך צדדי שקורה במקביל ואין לו תלות או השפעה על התהליך המרכזי. לעומת זאת, תהליך שהוא פונקציה אומר שכאשר אני אשלח תהליך מרכזי לפונקציה, התהליך המרכזי לא ימשיך עד שהפונקציה לא סיימה את הפעולה שלה, כי בעצם זה אומר שלתהליך המרכזי יש השפעה להמשך התהליך כתוצאה מתשובת הפונקציה שחוזרת. אני אתן דוגמה. אם עכשיו אני בונה תהליך, שכחלק מהתהליך אני רוצה לבקש מהלקוח את השם שלו. ובגלל שאני בהרבה מאוד תהליכים במערכת מבקש את השם של הלקוח, אז לא בא לי כל פעם לבנות את התהליך של לבקש שם בכל אחד מהתהליכים שאני בונה. בא לי לייצר פונקציה צדדית, שכל המטרה שלה זה לשאול את הלקוח מה השם שלו, לפצל את השם שלו לשם פרטי ולשם משפחה, ולחזור לתהליך המרכזי שממנו התחלנו. אז בעצם אני לא ארצה לעשות את זה ב-workflow, כי השם של הלקוח חשוב לי להמשך התהליך. ולכן מה שאני אעשה, אני אפנה את התהליך המרכזי לתהליך פונקציה, יחכה שהפונקציה תסיים לשאול את הלקוח מה השם שלו, ורק לאחר שסיימנו לבקש את השם מהלקוח, אנחנו נחזור לתהליך המרכזי ונמשיך בתהליך. אז אלו בעצם הסוגים השונים של התהליכים שאנחנו יכולים ליצור במערכת. כמובן שאנחנו יכולים לכל תהליך לתת את השם, כמובן במערכת, שנוכל לזהות אותו, וכאן בתוך המערכת עצמה גם אני יכול לחלק אותם לפי תיקיות, וכמובן לבצע פעולת חיפוש. כאן למעלה יש לי את היכולת לייצר תיקייה, ובכך למיין את התהליכים שאני מייצר לפי תיקיות פנימיות, שיהיה לי נוח לנהל את זה בצורה מסודרת. דבר נוסף שחשוב לשים אליו לב, אני יכול לייצר פה מצד שמאל משהו שנקרא תוויות. אני בעצם יכול לתייג את התהליכים שלי לפי לייבלים שונים. זאת אומרת, אני יכול לייצר כאן לייבל שנקרא תהליכים צד לקוח, ואני יכול לייצר לייבל נוסף שנקרא תהליכים
צד משתמש, שזה בעצם תהליכים פנימיים נניח של הארגון. אני יכול לתת להם גם צבעים, וכאשר אני משתמש פה בתהליכים שונים, אני יכול להגדיר, נניח שהתהליך הספציפי הזה, אני יכול לתייג אותו תחת תווית, שנקראת תהליכים צד משתמש או תהליכים צד לקוח. ולאחר מכן, ברגע שתייגתי תהליך מסוים לפי התוויות השונות, אני יכול מכאן בצורה מאוד פשוטה למיין לעצמי את התהליכים השונים שלי בהתאם לתגיות ולתוויות השונות שהגדרתי מלכתחילה. זה מאפשר לי ניהול הרבה יותר יעיל וקל של התהליכים שלי, במידה וכמובן יש לי הרבה מהם. אז זה היה הסרטון מבחינת סוגים שונים של תהליכים, של flows במערכת. בסרטונים האחרים כמובן שאני גם אסביר ואראה כיצד אנחנו יכולים בתוך תהליך שבנינו, לבנות ולתכלל אותו מקצה לקצה, ולבנות בתוכו אוטומציות, תהליכים, תרשימי שיחה ועוד. אז נתראה בסרטונים הבאים.